תוספת! שלום לכולם וברוכים הבאים למשחק הדיונון הגרסה הישראלית. המשחקים התנהלו על פי חוקי הפורמט המקורי, ובמקרה שלנו יהיו בעלי אופי קצת יותר ישראלי. היי חבר'ה, סליחה על האיחור, מה נשמע? מה זה המסכות האלה? מה זה סוני פלייסטיישן? מה קורה שם? עמוד עם כולם! אני ברור ששדדתי את החנות הזאת, ומשקיע אותו בצורה מחשידה. המשחק הראשון יתחיל בקרוב. משחקים עם אופי ישראלי? מה זה להפסיד לאוסטריה בדקה האחרונה? אני רק מקווה שיהיה משהו שידרוש מאמץ מחשבתי. לא להרבה כאן יש סיכוי מולי כשמדובר באינטליגנציה. נפל אחריס. הלוואי הלוואי שלא יארס לי על אקזל. ואם זה יקרה, אבא שלי יתבע אתכם. אמן. אז איך אתה? איש מה? אתה לא יכול לדבר? לא פרובלמה. גדי תמיד מתעניין בשלומם של האנשים שסביבו. הוא בן אדם של אנשים. זה מאוד חשוב לי, מאוד חשוב. זה חלק מהמנטרה שלי. חלק מהמנטרה. גם כשמדובר בשיחה עם ילדה בלונדינית ב-18, בזמן שהילד שלך רץ אל הכביש בהיסטריה, ואני עם התינוקת בידה... איחרתי כי לא מצאתי חניה, והפקח אמר לי לא לחנות את הרכב באמצע הצומת, אחרת יגררו לי את הרכב. איך תבין את ההיגיון? זה פשוט חוסם את התנועה. היה להם מקום להשתחל שם! You guys, I'm super excited. It's going to start in any minute. Be-ha-t-la-ha! הגעתם למשחק הראשון, דג המלוח. המשחק שכולנו גדלנו על. לא שומעים, חבובי! חבובצ'יק, לא שומעים אותך, כן? הוא מחלנו, ולעבוד... נו. מישהו היה צריך לקחת יוזמה, אמרתי, אני אצא קצת. הגעתם למשחק הראשון, דג מלוח. והפעם זה יהיה 1, 2, 3 דג מלוח, ולא. אתה בסדר? כן, סליחה. הבאנו לכם כאן את אמיר שיעשה 1, 2, 3 דג מלוח. מה הוא לובש שם? בננה? בננה מיובשת כזאת? מדו בשבט? ברגע שהוא מסתובב אסור לכם לזוז. אם תזוזו, תיפסלו. למה זה תמיד אני? שקט אמיר. יש לכם 5 דקות להגיע לקו האדום. בהצלחה. סוף סוף אנשים לא יכלו לברוח ממני כשאני אנסה למכור להם ספל עם 2 עדיות. שמתי עין למספר 3-5-1. נראה לי שברירי. אני לא מבין מה מספר 777 עושה. הוא כל הזמן מסתכל עליי. זה קצת מתחיל להבחין אותי. מתחיל לי בעוד 3. Oh my god, it's actually happening! Wish me luck, guys, come on. 2. 1. אני אקרא את כולכם. Good luck, וואלה, ראית את הסבתא הזאת? איזה תאומים יש לה? נותרת ההוכחה שהגיל לא מגדיר אותך. זה בסך הכל מספר. אבל כשאמרתי לך שיוני אמר שאת נראית בת 67 שאת לא שמה איפור, עשית לי סצנה שלמה. גדי, אם בוא מתחיל לדבר על מספרים, אולי כדאי שתתחיל לספור את הימים שאתה הולך לישון על השפה. לא רואה אף אחד זז. אז תמשיך! אחת! היי, חבריקו, את תרצה לקנות ספל עם 2 עדיות? ממצא כזה לא ראית בשוק. שתיים! 3! דג מלוח! איך לא תיקח? איזה חפוש כאן לא תיקח? אני פעם! 3!
דג מלוח. אז יש איזה מבצע ישן חדש כזה, קנה 8 ספלים עם 2 ידיות וקבל את התשיעי בחינם. ואגב, שלא תדאג, משרד הבריאות אישר לי מחדש את השימוש בכוסות. אתה יודע כמה מסמכים מזויפים וסגרנו את העניין. זה יעוף ממני! אז מה שבאתי להגיד זה שהצורה של 2 ידיות לא משפיעה על איזון הספל. בנוסף לזה, האחיזה היא גם לימנים וגם לשמאלים. אז סבת זה שאפשר להפוך את הספל, מה אתה היטר? אתה לא נראה כמו היטר, אתה לא היטר, נכון? אתה לא היטר. טוב, די! אני לא יכול עם זה יותר! לא, לא אכפת לי, הוא משוגע! אתה משוגע, כן, אתה משוגע! למה בכלל שמישהו יקנה ספל עם 2 ידיות? זה הדבר הכי מטומטם ששמעתי בחיים! לגמרי היה שווה את זה. וואי, מתברר שהוא כן היה היטר. אוי, נו באמת. שלא תחשוב על זה. אחת, שתיים, שלוש, דג מלוח. לא ראיתי את הצד הזה שבו על עכשיו. והוא גם די חזק. אכלתי את ג'פטה ענקית לפניכם. לקחתי סיכון בפעולה הזו, לא אשקר, אבל אתה יודע, לפעמים צריך לצאת הגיבור בסיפור, לא? You guys are having the best time right now! כמו שישראלי נחמד אמר לי שאומרים את זה בעברית, יש לי פיפי דחוף. What a beautiful language. שתיים, שלוש, דג מלוח. נשארו לכם 15 שניות. חשבת שתוכל לברוח בלי לשלם? עשיתי מעשה רע ושילמתי מחיר כבד. הזמן תם. כל מי שלא עבר את הקו האדום, בודח מהמשחק. Oh, you guys, the thing that we just lost. Well, like they say in Hebrew, אני נראית כמו ראש של קרפדה, which means, I love you! Bye, you guys! See you in the next feed! Love you! What the hell you think you're doing, man? תעשו את עצמכם! זה היה מעניין. הייתי בסך הכל צריכה להיות מרוכזת ולהתרחק מראובן. חשבתי על זה באמצע המשחק. מה הקשר של השם דג מלוח למשחק? שלום לכולם, וסליחה שאנחנו קוטעים אתכם באמצע המשחק. אבל נשאלה כאן שאלה, מדוע למשחק הזה קוראים דווקא דג מלוח? למה צריך לקפוא ולא לזוז אחרי שמסתכלים עליך ואומרים דג מלוח? אז לנו יש רעיון שיכול להסביר את העניין. תעביר כבר לקטע, גבי.
אוי, לא, אמא מכינה את הדג במלוח שלה, זה אף פעם לא טעים. מה נעשה? חייבת להיות דרך שנתחמק מזה. מי רוצה את הדג במלוח המפורסם שלי? אולי אם לא נזוזי לא תשים לב אלינו. עוד מלח שם. יחד. אתה כבר נובע! אהה! זה בעבון. רגע! שכחתי שאני פשוט צריכה לכוון את השעון. יחד. אתה כבר נובע! כמה קוטר לשולחן עכשיו בסנטימטר? אחת, אתה כבר נובע! כמה טיפות בקוס? 1, 2, 3, זה כנוע! כמה ילדים מאומצים? יש לי 1, 2, 3, 4! יכול להיות שלא צדקנו בזה? כל מתמודד שווה ערך ל-180 ש"ח. ועכשיו, נכניס את הכסף לקופה. קצת מזומני. מזומני. לא זרמים. רגע, מה זה? זה כסף של מונופול. זה משחקי הדיונון בישראל, חשבת שזה כסף אמיתי? חשבת. חבל, יכולה להיות תוספת נחמדה לעמותה שהצטרפתי אליה. רק אני עדיין רוצה את זה, פשוט בפעם האחרונה ששיחקתי, איבדתי את כל הכסף של המונופול שלי. כאילו, לא בדיוק איבדתי, זה פשוט נפל מתחת לשפה, ושם גרים גרג הכיפות ודווין הרומן, ואני נותן להם את הפרטיות שלהם. הגעתם למשחק השני, משחק הלהידחף בתור. לאורך השנים ישראלים חסרי סבלנות הפכו את העקיפה בתורים למיומנות של ממש. ובמשחק הקרוב אנחנו נראה מי הכי ישראלי. מי יצליח לעקוף בתור מבלי שישימו לב אליו, מי יגיע הכי קדימה בתור, ומי יהיה האחרון בתור מבין המתמודדים ויודח מהמשחק. בהצלחה. אני לא רוצה להישמע קיצ'ית, אבל אני חושבת שמצאתי את האחד. היא כל כך מדהימה. רק צריך להסתכל מעבר לאובססיה המוגזמת של לאגג'ל והריח הבלתי נפסק של מסטיק מנטה וטעם ספירמית הדין. גדי, בוא תראה משהו. מה זה שם? מרקיס? יכול להיות? וואלק, לא בשביל לי הדברים האלה. אני היפראקטיבי אני. מה, יש לי סבלנות עכשיו חכות ככה בשמש? סבלנות. גם זה אין לי. נראה לי שאני אבדוק את הטוסט נגמיק החדש ממול הרחוב. אני אחזור ונחף בזמן, לא דואג. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל יש לי פה למכירה ספל עם שתי עדיות במצב מעולה עד קיצוני, מה אתם אומרים, אה? איזה אנשים מדהימים? וואו, הם כנראה מודים לי על זה שאני נותן להם את ההזדמנות לקבל את הספלים. אך, קרמה מגיעה בהמון צורות. הנוכחות שלי רועשת מדי, אנשים שמים לב אליי. זה לא טוב, אני נמדח בקצב הזה. רק מזל שיש לי איזה רעיון. קדימה חברים, מים, חם היום. לפי ה-DNI, נשים צריכות לצרוך בממוצע כ-9 כוסות מים ביום, וגברים 13. קדימה, אני רואה שאתם מזיעים. קדימה. ראובן, יקירים, אתה לא רוצה כוס מים ביום שכזה? בטח, אני רק אשים את זה בספל שלי.
פרופסור, מה יש במים האלה? אל דאגה, החומר מאוד ידידותי, הוא בסך הכל מרדים אנשים לכמה דקות, ואני לא צריכה יותר מזה בשביל המשימה. אם זה חוקי, אתה שואל? זה חוקי, בכמה אזורים בהונג קונג. זה מדהים בעיניי, זה מדהים, הביולוגיה פה היא מדהימה, ארץ ישראל הכי טובה לדברים האלה. אני חושבת... איך אני אוהבת נרקיסים, אבל לתוך העניין לכלניות אני אלרגית. וגדי, יום לפני החתונה שלנו, מילא לי את כל החדר בכלניות. התחלתי להתעטש, להתגרד, החבר'ה מהביון הגיעו. עכשיו את מצפה מהבן אדם שאת מתחתנת איתו ביום למחרת, לשכור שאת אלרגית לכלניות. אבל הבאתי פרחים, לא? הבאת פרחים. אוסטריה, נכון, אוסטריה, כן. וואלה, גם לא איחרתי, וגם יש שם איזה שתי ליצנים שבודקים מתי פריחת הדובדבן מתחילה. תשמע, לא במצב הכי טוב שאני יכול להיות, אבל אני אשתיים מאחוריי, תהיה בטוח שאני אוכל את הטוס נקניק שלי בשקט. מתמודדים, המשחק נגמר בעוד 10, 9, 8, 7, 6, 5. ארבע, שלום, שתיים. אחת. בשיחה גורגורינה ואיקס מגטרון! מה נשמע חבוב? היי, כן, סליחה שהתחזנו. זאת הדרך היחידה שהייתם מכניסים אותנו ורצינו לבדוק על מה כל הבאז. תגידו לי, זה חוקי הדבר הזה? אני אבדוק בספר החוקים. כתוב לי שמפלצות ימיות, דינוזאורים שקמים לתחייה ואנשים ששומעים מוזיקה באוטובוס בלי לשים אוזניות לא יכולים להסתתף במשחק. את האחרון אפשר להבין. לגמרי אפשר להבין. אבל בכל מקרה, אין פה משהו נגד חייזרים בין גלקטים. אז זה חוקי. מספר 278, אתה מודח מהמשחק. אלה החוקים. מה? והמשחק הבא שלנו יהיה משחק הכיסאות. ברור, משחק הכיסאות. כולנו שיחקנו בזה מתי ש... כן, נו, זה שמסתובבים מסביב לכיסאות, ואז צריך להתיישב שהמוזיקה נעצרת. לא, לא זה. זה המשחק הישן. המשחק החדש הוא גרסת הימית 2000. אוי ובוי. מתחילים בעוד 3, 2, 1, ו... עמק! סעמק, סעמק. טוב, כנראה שכולם עוברים לשלב הבא. בואו נמשיך. סעמק, סעמק, סעמק.